אוקיי. אז אני מנהלת את הפרויקט מדברות עברית, ששייך לעמותה שנקראת דיאלוג ירושלמי ועובד בשיתוף פעולה, בעצם הוקם יחד עם המרכז הקהילתי בעיסאוויה, שמנוהל בידי עבדאללה חמדאן. מה שאנחנו עושים, כפי שישראל יובל אמר, זה הקניית מיומנויות שיח בשפה העברית לנשים ונערות ממזרח ירושלים. וכשמו כן הוא, אנחנו מלמדים בעיקר נשים ונערות, אבל גם נערים, ויכול להיות שזה גם יתרחב בהמשך, אבל בעיקר נשים ונערות, מיומנויות שיח. כלומר, אנחנו מתמקדים בשפה העברית המדוברת, בשפה העברית השימושית, בשפה העברית הפרקטית. אנחנו התחלנו את דרכנו בעצם במרץ 2013 בערך, כשעבדאללה מנהל המתנ"ס פנה אלינו בבקשה ללמד קבוצה של 20 נשים מבוגרות מעיסאוויה, באמת עברית שימושית, והתחלנו ללמד בהתחלה בעיסאוויה, מהר מאוד עברנו לתוך הבית שהוא האוניברסיטה העברית היום, הקבוצה הזאת הייתה הצלחה גדולה, ומיד אחרי שהסתיימה כבר היה לנו, הרישום עלה מאוד, וכבר נרשמו לנו סמסטר לאחר מכן 80 נשים, ולאחר מכן 150 נשים, ואת הסמסטר הראשון של השנה הזו וגם את הסמסטר השני, פתחנו עם הרשמה של 360 נשים ונערות, בכל אחד מהסמסטרים. כשהיום אנחנו מלמדים לא רק מהשכונה עיסאוויה, למרות שזה לב הפעילות שלנו ולב שיתוף הפעולה שלנו, אנחנו מלמדים היום מכל שכונות מזרח ירושלים, גם מעבר למעבר קלנדיה. אנחנו מלמדים בעיקר בתוך האוניברסיטה העברית את מרבית הקבוצות, ומשם כנראה גם התלמידה של מלחם הגיעה, אבל אנחנו מלמדים גם בסור בהר וגם באבו תור, יש לנו קבוצות. אז לפני שאני בעצם אתחיל לדבר על איך בדיוק זה עובד, אני רוצה שנייה להגיד למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים, או למה בעצם הצורך הזה קיים, ולמה בכל כך הרבה. שנגיד באמת אנחנו מלמדים מעט מאוד מהאנשים שפונות אלינו, ומהאנשים שפונים אלינו באופן כללי. מעט מאוד. אנחנו מקבלים אלפי פניות, שאנחנו לא מצליחים בכלל להגיע לענות להם, בגלל המגבלות שלנו ומשאבים, והלוואי שנצליח לענות עליהם, או שלא נצטרך לענות עליהם ביום מן הימים. אז בעצם מאיפה התחילה הבעיה? אז כפי שסמירה הגיעה, ומצוין שהיא דיברה הרבה לפניי, יש את מערכת החינוך הפלסטינית ואת מערכת החינוך הישראלית בכל מיני תצורות במזרח ירושלים, ויש הרבה מאוד תלמידים שלא לומדים עברית בבתי הספר בכלל, ויש כאלה שלומדים עברית אבל לומדים ברמה מאוד נמוכה, או ברמה שלא מאפשרת שימוש בשפה. כלומר, הם מסיימים 12 שנות לימוד, והם לא יכולים להשתמש בשפה העברית ברחוב, במדוברת. גם אם הם יודעים דקדוק ותחביר לפעמים, הם לא מצליחים להשתמש. זה מייצר בעיה כללית בכל מזרח ירושלים, גם אצל גברים וגם אצל נשים. זה מייצר בעיות גם של לצורך העניין דברים פשוטים כמו ללכת ברחוב, למצוא את כיוונים, למצוא איפה אתה נמצא במרחב הציבורי, אבל גם דברים שהם מסובכים יותר, פנייה למוסדות ציבוריים, לטפל בעניינים, לטפל בחשבונות, לטפל בתלונות, לדבר עם העירייה, דברים כאלו שלנו נראים אולי, גם האמת גם לנו זה נראה מסובך, אבל זה נראה עוד יותר מסובך כשאתה לא דובר השפה, והגישה לזכויות שלך פתאום נראית הרבה יותר מסובכת. אז זה, וגם גישה לשירותים רפואיים שלא תמיד יש דובר ערבית בסביבה, וכמובן מציאת תעסוקה במערב ירושלים, במקום דובר עברית, וללמוד בתוך מוסד אקדמי דובר עברית, שזה כמובן מסובך מאוד. אז זה ככה בכלליות מה שזה גורם, וזה גורם כמו שאמרתי בכל האוכלוסייה. אצל נשים זה על אחת כמה וכמה יותר מסובך, בגלל שהרבה פעמים הן לא יצאו לעבוד במערב ירושלים וככה ילמדו את השפה העברית ברחוב בזמן העבודה, הן פשוט לא תהיה להן את ההזדמנות ללמוד את זה, וזה מגביל להן מאוד את העצמאות או את תחושת עצמאות שלהן, כאמור בכל הספקטרום שעכשיו תיארתי ובעוד דברים אחרים נוספים. הפתרונות שהיום מוצאים, גם עם מערב ירושלים וגם עם מזרח ירושלים, הם לא מספיק טובים. אני בטוחה שחלקכם שואלים אותי, שואלים את עצמכם, אבל מה, יש מלא, אנחנו מדינת מהגרים, אנחנו אמורים לדעת ללמד עברית. זאת אומרת, אם אנחנו לא יודעים ללמד עברית, אז מה אנחנו יודעים? אנחנו אמורים לדעת איך ללמד את השפה, ואנחנו אכן יודעים איך ללמד את השפה עבור אוכלוסיות מסוימות, שהתוכנית הלימודים הזו מתאימה להם. אנחנו לא יודעים עדיין ללמד את השפה כמו שצריך בתוך מזרח ירושלים, מכל מיני סיבות זה קורה, אבל גם הקורסים שמוצאים היום, קורסי האולפן, לא מתאימים לאוכלוסייה במזרח ירושלים.
הם אינטנסיביים, הם יקרים, הם נמצאים בתוך מערב ירושלים, הם הרבה פעמים בכיתות מעורבות, מה שמקשה אנשים שהם טיפה יותר שמרניות להגיע לשיעורים. אז זה מערב ירושלים. מזרח ירושלים יש מכונים לימודי עברית מכאן ועד המון, והם קמים כל הזמן עוד ועוד, והם ברמה מאוד נמוכה, הם לא מלמדים ברמה מספיק גבוהה, וגם הם מאוד יקרים, וזה לא שאין מורים טובים במזרח ירושלים, יש מורים טובים, אני מכירה באופן אישי, אבל באופן כללי המצב לא מדהים בעניין לימודי העברית שם, וזה מקשה מאוד, וזה קושי פרקטי. לי עכשיו להתחיל לדבר על אידיאולוגיה וכן נורמליזציה ולא נורמליזציה, זה קושי פרקטי שמקשה על החיים היומיומיים של תושבי מזרח ירושלים, ובמיוחד כאמור של אנשים מזרח ירושלים. אז מה שאנחנו עשינו, אני רגע רוצה להראות לכם ממש בקצרה, זה דוגמת כתיבה של אחת התלמידות שלנו משנה שעברה, כמובן זה כאן באישורה, צולם באישורה, זה טעויות כתיב כמובן בעברית, היא עכשיו לומדת את השפה, אבל הנקודה שאני רוצה להדגיש כאן למה שהיא כותבת זה שהיא מדברת על להסתמך על עצמה, שזו נקודה ממש שחוזרת ועולה בקרב התלמידות שלנו, הנקודה הזאת של החשיבות, של העצמאות, של אני רוצה להיות אדון לעצמי, אני רוצה להסתובב בעולם, לצורך העניין אני רוצה ללמוד תואר שני באוניברסיטה העברית, היא כבר עובדת סוציאלית, היא אישה משכילה, והיא רוצה ללמוד תואר שני באוניברסיטה העברית, אבל יש גם כאלה שלא רוצים ללמוד תואר שני באוניברסיטה העברית, ורוצות ללמוד עברית כדי ללכת לעשות שופינג, והן רוצות שתהיה להם את האופציה לעשות את זה, וזה מאוד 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 מקשה העובדה שזה חסר. אז מה אנחנו עושים בעצם? אנחנו ניסינו לייצר איזשהו מודל שמתאים לאוכלוסייה בעצם שפונה אלינו, שזה הרבה פעמים אימהות או עקרות בית או סטודנטיות או נשים עובדות שלא יכולות להגיע באופן אינטנסיבי. ייצרנו מודל שבעצם הן מגיעות פעם אחת בשבוע בלבד למשך שעתיים ולומדות אצלנו עברית, ואנחנו מתמקדים בעברית השימושית כאמור, אנחנו גם מלמדים קריאה וכתיבה, אבל הרבה פחות, אנחנו פחות מתמקדים בזה, אנחנו עושים מה שאנחנו חייבים כדי ללמד גם את השפה הדבורה וכדי ללמד דברים בסיסיים, וכדי שהם יוכלו להתמודד נגיד עם למלא דוחות למשל, אבל אז אנחנו עושים את זה כך. יש לנו כ-50 מתנדבים ומתנדבות, גם דוברי ערבית, גם דוברי עברית, גם מוסלמיות, גם נוצריות, גם יהודיות ביחד שמלמדים, כשבכל קבוצת לימוד מלמדים בין 3 ל-5 מדריכים. הקבוצות הן קבוצות קטנות, יש יחס חניכה מאוד גדול בין המדריכים לנשים, אתם יכולים לראות כאן ממש דוגמה של ישיבה בקבוצות, כך שממש מתאפשרת עבודה מאוד אינטנסיבית על השיח בעברית. וככלל הקונספט הוא קונספט של הן מגיעות לשיעורים שהם גם כיף, הם מין חוויה לימודית, הם חוויה מהנה, הן מגיעות, זה לא רק מפגש תרבותי, זה גם מפגש באופן כללי שלהן עם עצמן, עם נשים נוספות, הן לומדות עם נשים ונערות כאמור גם כן ממזרח ירושלים, וזה באווירה מאוד נעימה, אני אומרת גם למדריכים וגם להן. כשכאן אתם רואים שיעור הכנת אוכל, אז ממש מכינים שיעור על מאכלים, ממש מכינים עוגה בזמן הכיתה, וכאן אתם רואים שיעור שמש שהוא עבר בגן הבוטני. אז זה הקונספט שלנו, כשבעצם מה שזה מאפשר זה שזה מאפשר לנשים שלא יכולות כאמור להגיע למקומות רחוקים. במערב ירושלים האוניברסיטה העברית שבה מתקיימים רוב השיעורים היא מקום שנחשב מקום בטוח, מקום מכבד, שאפשר להגיע אליו ונעים להגיע אליו, וזה מאפשר להם להגיע למקומות שלא דורשים, גם מי שאין לה מעמד סוציו-אקונומי כל כך גבוה, יכולה גם כן להגיע וללמוד, לקחת חלק בשיעורים האלו. איך אנחנו עושים את זה? מה שקורה זה בעצם שאנחנו הבנו שאנחנו צריכים איכשהו להנגיש את השפה העברית, כך שלא מורים לעברית ילמדו את השפה העברית, אלא מדריכים. שרובם סטודנטים, חלקם אנשים מבוגרים בעלי מקצוע, אבל רובם הגדול לא מורים לעברית. אז ניסינו למצוא דרך שהיא חכמה, להנגיש את השפה העברית המדוברת, ככה בלי לזרוק אנשים למים ולהגיד להם לכו טוב תדברו עברית וזה, במעין קבוצות דיאלוג כאלה, לנסות ליצור משהו שהוא באמת, שאנחנו חושבים שהוא יותר יעיל. מה שעשינו זה בעצם מי שבונה לנו את התכנים זה מורות, אחת מהן כאן, רוני מטוס וגם סיוון פלג, שהן מורות במקצוע, הן בונות החומרים כרגע בהתנדבות, ויש לנו מנחה פדגוגית שתרם לנו מכון הנגב, שהוא אחת משותפויות רבות שלנו, שכדאי שגם אני אזכיר עוד מעט, זה חשוב.
אז בעצם שגם כן היא פיקחה על כל התהליך של בניית החוברות, ואתם רואים כאן דוגמה לחוברת שאנחנו מפתחים בתוך הפרויקט. פעם לא בגלל שהחומרים שנמצאים, האחרים שנמצאים להוראת השפה העברית הם לא טובים, אלא בגלל שהם לא מתאימים לאוכלוסייה שאנחנו רוצים ללמד, ולא בטווחי הזמנים האלו. אז זה ממש דוגמה, קורס ברמת ביניים של החוברת של התלמידות, זה מלווה גם במערכי שיעור שהמדריכים מקבלים, בהכשרות מאוד אינטנסיביות וליווי, ואתם רואים כאן תרגיל לדוגמה, הם צריכות להיכנס לאתר העירייה כאן, לבדוק כל מיני דברים, ארנונה, פינוי זבל, שזה נשמע נורא פשוט, אבל זה עוד פעם כאמור מסובך. תשאלו אותי עכשיו, בטח יש כאלה שרוצים לשאול אותי אם הדברים האלה לא נגישים גם בשפה הערבית, אז חלקם כן נגישים בשפה הערבית, אבל חלקם לא. אנחנו יודעים את זה היום, לצערנו חלקם לא נגישים. אני ממש אקצר ואגיד ממש בכמה מילים. יש המון אוכלוסיות שאנחנו עדיין לא מגיעים אליהן, וממש החל מבעלות מקצוע, אחיות סיעודיות, עובדות סוציאליות, ועד לאוכלוסיות שנמצאות במחנות הפליטים שקשה לנו להגיע אליהן, אבל אנחנו באמת רואים את הצורך האדיר בלימודי השפה, וכמה שהיום קשה להתאים להן פתרון, שבאמת מתאים לצורך הספציפי שלהם במזרח ירושלים. ואני אסיים בסיפור קצר. הרבה פעמים שואלים אותנו אם המצב הביטחוני לא מחרב לנו את כל הפעילות, אז אנחנו אומרים שקודם כל לא. גם בצוק איתן וגם השנה בתחילת השנה הפרויקט המשיך לפעול והמשיכה להיות, כמות הנרשמות רק הולכת ועולה וכמות רשימת ההמתנה רק הולכת וגדלה לקורסים של העברית, וזה לא בגלל שאין בעיות ואין מהומות ושהמהומות לא נוראיות ולא משפיעות באופן מאוד קשה על התושבים, כי הם כן, אלא כי באמת הן מאוד רוצות לבוא וללמוד. עכשיו, הייתה לנו, אחת התלמידות שלנו, אנחנו צוחקים על זה שכשהמחסומים באמת היו סיפור, למרות שהיה, אתם יודעים, בתחילת השנה היו מחסומים וגז מדמיע ורימוני הלם, ואנחנו יודעים לאיפה הן באות ולאן הן הולכות, אבל בדרך כלל המחסומים זה לא עניין, זאת אומרת, זה לא עניין שעולה בשיעורים ופתאום אנחנו מתחילים לשוחח על זה כי זה משהו, כי זה בדרך כלל לא בתוך השיעורים. מה שכן, אנחנו רואים שהפעם היחידה שזה באמת עלה, זה כשאחת התלמידות שלנו הגיעה ממעבר קלנדיה, והשאירה את הספר, אחד החיילים לקח לה את הספר לימוד של הפרויקט, מאיזושהי סיבה שעד היום אני לא יודעת מהי, והוא לקח לה אותה והוא לא החזיר לה אותה, והיא שכחה כי היא מהירה להגיע לשיעור, והיא הגיעה והיא הייתה מאוד בלחץ שעכשיו לא תהיה לה חוברת, כי אולי החייל לא יחזיר לה אותה, כי אולי הוא יחשוב שזה סתם איזה ויזרוק את זה לפח. אז כמובן הרגענו אותה ואמרנו לה שנביא לה חוברת חדשה, אבל זה באמת היה אחד המקרים היחידים שזה היה עניין המחסומים, שזה בעינינו מראה על הרצון האדיר, על הצורך האדיר, ועל זה שגם בזמנים הקשים האלו, וגם בזמנים שבאמת מאוד קשים להן, הצורך והרצון ללמוד וללמד לא עובר יחד עם, לא חולף ועובר לו. אז זה, אני חושבת, יש לנו היום בעיסאוויה, יש לנו בכלל באופן כללי מעל 1,500 בוגרות שכבר סיימו אצלנו את השיעורים, חלקן ממשיכות, יש לנו תלמידות שלומדות כבר שנה רביעית אצלנו, גם תלמידות מכל מיני סוגים, משכילות, לא משכילות, מאקדמאיות, עקרות בית, יש לנו מישהי שהיא דוקטור באוניברסיטת אל-קודס שלומדת אצלנו כבר שנה רביעית עברית בתוך הפרויקט, וכ1,000 נשים הן רק מתוך עיסאוויה, שהן בוגרות מתוך הכפר. אז אנחנו ככה בשיתוף פעולה מאוד קרוב איתם, וזה מה שיש לי לספר לכם. רגע, כן. כן, פשוט הוא שאל אותי שאלה, אם אנחנו מקבלים תמיכה מהאוניברסיטה. האוניברסיטה היום נותנת לנו בית, שזו תמיכה אדירה. אנחנו משתמשים, מרבית הקבוצות שלנו לומדות בתוך האוניברסיטה העברית, אנחנו משתמשים בפסיליטיז של האוניברסיטה העברית. אנחנו בשיתוף השנה עם אגודת הסטודנטים. יכול להיות ששנה הבאה אנחנו ממש ניכנס לשיתוף פעולה יותר אינטנסיבי עם האוניברסיטה העברית, אבל זה בדיונים כרגע. התכוונתי לשמור את השאלות לסוף, אבל אם זה בוער לך, אז... לא, זה לא בוער לי, איזה סוף? עוד לא סיימה, סליחה. לא, זה בסדר. בסוף המושב. תשאלי בכל זאת. אני רוצה להציע בעצם. במקביל לפרויקט כזה, שמאוד מרשים, אני מאוד מעריכה אתכם, וגם הנכונות להיכנס לעיסאוויה, אני מציעה מהחוג לספרות ערבית ושפה ערבית, תצא קבוצה שתעשה פרויקט ללמד ערבית בישראל. אני חושבת שזה נחוץ פי כמה מאשר ללמד עברית בעיסאוויה, עדיין לא, אולי אפילו בלי שנשווה את הדברים.
העניין הזה הוא כל כך תרבותי ועמוק, החוסר ידע של הערבית בישראל, שאני מציעה את זה, להפוך את זה לפרויקט של החוג לערבית. תיצרו קבוצה של סטודנטים, תגידו מדברות ומדברים ערבית, ותתחילו ללמד בהתנדבות ערבית בישראל. הצעה? בסדר גמור. אני אגיד רק, זה כן קצת בתגובה למה שאת אומרת, שאני גם מורה לערבית בעצמי, במקצוע. אני יודעת. אני יודעת, אנחנו מאוד מסכימים עם זה. אגב, גם בתוך הפרויקט, כל המדריכים שלנו שאינם דוברי ערבית, אנחנו נותנים להם שיעורי ערבית מדוברת מתוך הפרויקט, גם כן שהם עוברים על ידי מתנדבים, תוכנית של אלה ולסטרה, מי שמכיר. אז אנחנו גם מלמדים בתוך הפרויקט ערבית מדוברת, ולא רק מצרכים פרקטיים, גם מצרכים פרקטיים, אלא גם מסיבות אידיאולוגיות. אנחנו מסכימים שהשפה הערבית חשובה מאוד ללמידה, גם בקרב הציבור הישראלי, וזה כללי, לכלל הצוות המדהים, כן, שעובד איתי. תודה רבה עדי.